הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה לגבי נושא של יציאה מחרדות, האם אפשר לחזור אליהן, כן או לא. ונסביר. השאלה שנשאלתי היא כזאת, בן אדם סבל מחרדות, הלך לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, חוכמולוגים, כאלה ואחרים, ובסופו של דבר יצא מהחרדות. והשאלה נשאלת זה האם החרדות יכולות לחזור אליו, כן או לא. ובעצם השאלה השורשית יותר זה במה תלוי האם החרדות יחזרו כן או לא, והשאלה העוד יותר פנימית זה בעצם במה תלוי האם הטיפול הצליח או לא הצליח. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. קודם כל התשובה היא שכן. אם האדם שואל האם החרדות יכולות לחזור כן או לא, אז התשובה היא שכן. למה? כי אם החרדות לא היו יכולות לחזור, לא היית שואל אם הן יכולות לחזור. אני כפי שהסברתי יותר מפעם אחת, אם יש לך שאלה, סימן שעוד לא הגעת לתכלית הסופית. כל זמן שיש שאלה, שבן אדם שואל את עצמו, האם אני מאושר, אז אתה לא מאושר. האם אני חכם, אתה לא חכם. האם משהו מסוים, אז תדע לך שהדבר הזה הוא לא ככה. כי כשהאדם מגיע לוודאות המוחלטת, אין לו שום שאלה. זה דבר ראשון. זאת אומרת, אם יש לך שאלה, האם החרדות יכולות לחזור אליך, כן או לא, התשובה היא שכן. כי אם הם לא היו יכולות לחזור אליך, לא הייתה לך שאלה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לחדד שהוא מתבקש מאליו, לא רק שהחרדות יכולות לחזור, אלא שגם עכשיו יש לך חרדה. מה החרדה שלך? החרדה שלך שהחרדות לא יחזרו. כאשר האדם שואל, האם החרדות שלי יכולות לחזור? זה עצמו סוג של חרדה. אתה חרד מכך שהחרדות שלך יחזרו. מה זה בעצם, שהאדם שואל, האם החרדות שלי יחזרו כן או לא? הוא בעצם בחרדה, הוא מפחד, הוא אומר, רגע, אני לא רוצה שהחרדות שלי יחזרו, האם הן יכולות לחזור? מה שזה בעצם אומר, שעצם השאלה האם החרדות יחזרו, היא בעצמה מעידה על כך שעדיין עוד לא יצאת מהחרדות, כי אתה עדיין בחרדה מכך שתהיה בחרדה. ועכשיו נסביר בעצם במה תלוי העניין, האם החרדות יחזרו כן או לא. ובעצם נחדד יותר, בעצם נסביר במה תלוי האם הטיפול הוא איכותי, האם הוא איכותי כן או לא. והעניין הוא די פשוט. האמת היא יציבה. הדבר היחיד שיציב בעולם זאת האמת. השקר כל הזמן יכול להשתנות. אפשר לקחת משהו וכל הזמן לשנות אותו והוא יישאר שקר. אבל האמת תמיד חייבת להיות אותו דבר. הדבר היחיד היציב בחיים זאת האמת. היא תמיד נשארת בכל מצב היא אותו דבר. והעניין הוא שכאשר טיפול וכאשר פתרון הוא אמיתי, אז הוא נשאר תמיד. ואם הוא לא נשאר תמיד, זה סימן שהוא לא אמיתי. ועכשיו נסביר מה זה אומר לגבי עניין של החרדות. השורש של החרדות, המהות של החרדה, פירושו פחד מפני הרגשת רע. זאת אומרת, האדם מפחד להרגיש רע. עכשיו תלוי בעוצמה שהוא מפחד. אבל ככל שהעוצמה הזאת חזקה יותר, כך אנחנו נאמר שהאדם הזה נמצא בחרדה גדולה יותר. אבל בסופו של דבר, חרדה פירושו פחד של האדם להרגיש רע. האדם מפחד להרגיש רע. וממילא זה אומר שכל זמן שבמציאות של האדם קיים דבר שקוראים לו רע, זה אומר שהאדם יפחד להרגיש רע. הדרך היחידה של האדם להגיע למצב שבו החרדות לא יוכלו לחזור אליו, זה אך ורק על ידי שהוא מגיע למצב שבו אין במציאות שלו יותר רע. שהאדם חי במציאות כל כך טובה, שהוא כל כך מבין אותה, כל כך מתחבר אליה, או אם נרצה נגיד הפוך, שהוא כל כך לא מבין אותה וכל כך לא מתחבר אליה, או כל כך, זה לא משנה לאיזה כיוון את זה, לאיזה כיוון ייקח את זה, העיקר שהאדם מגיע למצב שבו אין אצלו כבר יותר הבדל בין טוב לרע. כי אם יש אצל האדם גם טוב וגם רע, אז הוא תמיד יפחד להרגיש רע. אבל אם יש רק טוב, אז הוא לא יכול לפחד להרגיש רע, כי יש רק טוב. אם יש רק רע, גם כן אי אפשר לפחד להרגיש רע, כי בכל מקרה יש רק רע, אז מה אתה חושש? בכל מקרה כרגע זה רע. ותמיד זה רע גם במקסימום, כי אם יש פחות רע ויותר רע, אז אתה, זה עדיין אומר שאם יש יותר רע ופחות רע, זה אומר שיש טוב ורע. אז מלא אתה תמיד תפחד להרגיש פחות רע, יותר רע. והרעיון הוא שכל זמן שהאדם חושב שיש טוב ורע, אז תמיד הוא יפחד להרגיש רע. אבל כאשר האדם חושב שיש רק טוב, הוא חושב שיש רק רע, אז במילא, אז ורק אז, זאת התעודת ביטוח שלו, שלא יחזרו לו החרדות. ועכשיו, כי למה בעצם? כי אנחנו בעצם עקרנו מהשורש את החרדה. כל מהותה של החרדה היא מפני להרגיש רע. אף אחד לא מפחד להרגיש טוב. אבל במילא זה אומר שאם אתה תבין שיש רק טוב או יש רק רע, דהיינו שהכל אחד, במילא לא תוכל לפחד שתרגיש רע, כי בכל מקרה יש רק דבר אחד, אז אין מה לפחד. זה דבר אחד. עכשיו בעצם נשאל שאלה בסיסית. נניח שבן אדם נמצא במצב שיש אצלו רק טוב או רק רע, גם אז הוא יכול לפחד. למה הוא יכול לפחד? כי הוא יכול להגיד, רגע, עכשיו הכל אצלי טוב,
אבל אולי יקרה מצב שיהיה אצלי גם טוב וגם רע, ואז יחזרו לי החרדות. או להפך, הבן אדם אומר, עכשיו הכל רע, אז אני לא מפחד. ומה יקרה אם אחד אני אחשוב שיש טוב ורע, ואז אני פתאום מתחיל לפחד. זאת אומרת, לכאורה, גם המצב שהכל טוב וגם המצב שהכל רע, גם הוא לא מצב יציב, כי גם אותו אפשר לשנות. והתשובה היא פשוטה. מצב של הכל טוב ומצב של הכל רע, או מצב של הכל רע, דהיינו מצב של הכל אחד, אין פירושו שיש רק טוב או שיש רק רע. פירושו שהאדם מכיל בתוכו את הטוב ואת הרע. כאשר אנחנו רואים שהכל טוב, לא הכוונה להגיד שיש רק טוב. הכוונה להגיד שיש טוב ויש רע, אבל גם הטוב וגם הרע טובים באותו מידה. יש פה דבר מפוחו, כי אם אתה אומר שהם טובים באותו מידה, אז מה ההבדל בין הטוב לרע? אוקיי, יש פה דבר מפוחו, או להפך. יש גם טוב וגם רע. ואף על פי כן אנחנו אומרים שהטוב והרע הם ישות אחת ששניהם רעים באותו מידה. עכשיו תשאל, אם שניהם רעים באותו מידה, למה אמרת שזה טוב וזה רע? זאת שאלה אחרת, אבל בעיקרון, בתפיסת האחדות של המציאות, יש שם דבר ריפוחו. גם יש את הנפרדות של הטוב והרע, ואף על פי כן הם ישות אחת שבה הכל אחד. בלי דגש על טוב ורע, יש ישות אחת. וכאשר האדם מבין שהטוב והרע הם ישות אחת, ממילא אז ורק אז, הוא לא מפחד להרגיש רע. מה זאת אומרת? בפועל, ואני אחדד עוד יותר, בפועל, גם אדם שמבין שהכל אחד, גם הוא מפחד. לדוגמה, אם הוא יראה אש, הוא יפחד מהאש, הוא לא רוצה שהאש תשרוף אותו, ואני אחדד עוד יותר. עצם זה שבן אדם, כשהוא צמא, שהוא שותה, זה אומר שהוא מפחד להרגיש רע. כי אם אתה לא מפחד להרגיש רע, למה אתה שותה? מה יקרה לך? אז אתה תסבול, אבל אתה לא מפחד, למה אתה שותה? אתה מפחד שתמות, אתה מפחד לסבול. אבל אמרת שהכל אחד אצלך, אמרת שהכל טוב, אז למה אתה בכלל שותה? לדוגמה, שותה כוס מים. הרעיון הוא שכל פעולה ופעולה שהאדם עושה, יותר מזה, כל פעולה שהאדם עושה, אפילו שהוא מרים את יד ימין, כל פעולה, לא משנה, כל פעולה שהוא עושה, זה אומר שיש לו פחד. מה קשור פחד? מה? אם אני הולך בבית זה נקרא פחד? כן, למה? כי אם אתה עושה פעולה, זה בעצם נובע מכך שאתה חושב שאם תעשה אותה, המציאות תהיה יותר טובה. כל פעולה שאדם עושה, כל בחירה שאדם בוחר לעשות אותה, היא נובעת מכך שאדם חושב שמה שהוא בוחר זה יותר טוב מאשר האפשרות השנייה. כי אם היית חושב שזה טוב באותו מידה, אז למה בעצם בחרת את הבחירה הזאת? וזה בעצם אומר שכל בחירה ובחירה שאדם בוחר, כל פעולה ופעולה שאדם עושה, היא בעצם ביטוי לכך שאדם חושב שיש טוב ויש רע, אחרת לא היית בוחר. ואם אתה חושב שיש טוב ויש רע, במילא גם יש לך פחד להרגיש רע, כי אתה רוצה להרגיש יותר טוב. אם אתה חושב שיש טוב ורע, ואתה בוחר בחירה, זה אומר שאתה רוצה להרגיש טוב. אם אתה רוצה להרגיש טוב, זה אומר שאתה לא רוצה להרגיש רע. מסקנה, אתה איכשהו יש לך פחד להרגיש רע. ובעצם אני בא לומר שאין דבר כזה במציאות בן אדם שאין לו שום פחד בכלל. כי עצם זה שקיים לך רצון עצמי, עצם זה שאתה עושה פעולה כלשהי, זה אומר שאתה מפחד. כי אם אתה עושה פעולה, אתה בוחר לעשות אותה, עם דגש על בוחר, כי אם אתה לא בוחר, אז אתה לא בוחר. אבל אם אתה בוחר לעשות את הפעולה, זה אומר שאתה חושב שיותר טוב כשעושים ופחות טוב כשלא עושים, כי אתה בחרת בין הטוב לרע. ואם אתה בחרת בין הטוב לרע, זה אומר שיש לך רצון עצמי. ואם יש לך רצון עצמי, ממילא יכול להיות שהרצון עצמי שלך לא יתמלא. ממילא כל אחד ואחד יש לו פחד. אבל, יש אבל. האבל הוא שכאשר אתה נמצא בתפיסת האחדות, אתה תמיד מחבר את הדברים לשורשם. אתה תמיד מבין שמצד האמת, בפרספקטיבה הפנימית יותר, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין טוב לרע. ועוד פעם, יש פה דבר ריפוחו, כי במציאות שלנו יש דבר ריפוחו. מצד אחד יש הרבה ישויות שונות אחת מהשנייה. לדוגמה, הרגעים של הזמן שונים אחד מהשני, המקומות שונים אחד מהשני, אבל אף על פי כן, מצד האמת, הכל זה ישות אחת. וכאשר האדם מבין את זה, על ידי זה הוא מצליח בתוכו, ברמה הרגשית, להכיל את הדבר ריפוחו, שהוא גם מבין שיש טוב ורע, והוא חי לפי טוב ורע, כי כל מה שבעולם שלנו זה יש תמיד טוב ורע, טוב יותר טוב פחות, רע יותר רע פחות, אבל אף על פי כן הכל אחד. ונסכם. כל זמן שהאדם שואל האם אני יכול לחזור לחוות חרדה, זה אומר שעדיין הוא יכול לחזור לחוות חרדה, ולא רק זה, אלא שזה עצמו סוג של חרדה, אתה מפחד להרגיש חרדה. ורק כאשר האדם מגיע לאחדות שבה הוא לא מפחד להרגיש חרדה, בגלל שהוא מסוגל לחוות את החרדה עצמה כדבר טוב, לא שהוא לא חווה חרדה, מבחינתו החרדה עצמה זה דבר טוב, אז ורק אז הוא לא מפחד יותר מחרדות, ורק אז אין לו יותר שום בעיה עם חרדות, כי מבחינתו הם דבר טוב ממש, בדיוק כמו תחושת ההפך של הביטחון. ונסכם, שיהיה לכולם המשך יום שבו החרדה והאהבה, השנאה והאהבה, הדבר והיפוכו יהיו ישות אחת ממש. שיהיה לכולם...